בשעה טובה ומוצלחת, הספר השני שלי יצא לאור, כל אישה לגופה. כל אישה צריכה להקשיב לקול הפנימי שלה. וביום שאת תלמדי להקשיב לקול הפנימי שלך, את תמצאי את כל התשובות שאת מחפשת במקומות אחרים. הספר הזה הוא ספר עוצר נשימה, ספר שלא יותיר עין אחת יבשה, ספר חובה לכל אישה. בספר התחשפי לסיפורים אמיתיים של נשים שעברו טלטלה קשה בחיים שלהם, וכנגד כל הסיכויים הם הצליחו להגיע לתוצאות מדהימות. אמנם הספר הוא מכיל מעל 400 עמודים, אבל אני מבטיחה לך שלא תרצי להוריד אותו מהיד. את הולכת להתרגש, להסתקרן, ללמוד, זה מתח, סקרנות, ליישם ובעיקר להגיע לתוצאות. להגיע לתוצאות ולהוביל את החיים שלך צעד אחר צעד בכל תחום בחיים, ולהבין שאיזון זוהי מילת המפתח בזוגיות, בפרנסה, בהגשמה עצמית ובעיקר בבריאות שלך. אני הולכת ללמד אותך על נפלאות התזונה על פי שיטת הרמב״ם. את הולכת לקבל ממני מתכוני בריאות קלים להכנה. אני הולכת ללמד אותך שהנכס הכי חשוב שתשקיע בו זה הגוף שלך והבריאות שלך, וכמה הפעילות הגופנית חשובה לך, לא בשביל הקלוריות ולא בשביל דיאטות, כי אני נגד דיאטות ואני נגד ספירת הקלוריות, אלא בשביל להבין שהגוף שלך אמור להוביל אותך עד כ-120 שנה, ואת חייבת להשקיע בו. מעבר ללמידה ולסיפורים ולמתכונים, יש לך גם סרטונים. אנחנו ניפגש בסרטונים ונתאמן ביחד. ויותר מזה, הספר הזה הולך להיות היומן האישי והסודי שלך. את הולכת לכתוב בו את המטרות, את היעדים, את החלומות, ולא רק לכתוב, להתחייב. זו איגרת התחייבות למען הבריאות. ומי כמוני ירצה להיות שותפה במסע הפרטי שלך? את הולכת לשנות את החיים שלך מקצה לקצה, ולעבור להרפתקה. ההרפתקה הכי משמעותית שתיכנסי לחיים שלך זה איך להגשים את החלומות שלך. אני מודה לבורא עולם על הזכות לקיים את השליחות שלי ביקום הזה, והצלחתי לגעת במאות נשים שהצליחו להוביל את החיים שלהם ולשנות אותם מקצה לקצה, ואני מאמינה שיצליח גם לגעת בך. אני אשמח לשמוע על המסע הפרטי שלך ולהיות שותפה בו. כל מי שרוכשת ממני את הספר מקבלת הקדשה אישית ממני ומתנה. אני מאחלת לך את כל השפע שהיקום מציע, ואני מאמינה בך. אני יודעת שיש בך כוחות שחבויים בתוכך, ומי כמוני יודעת שאם תרצי, את גם תצליחי להוציא אותם ולהגשים את החלומות שלך. מי ייתן ואת תגשימי את החלומות שלך עוד השנה? ומי יותר מאושרת ממני מלהיות שותפה למסע הפרטי שלך? אני מחכה לך בין השורות, בין הדפים. אנחנו הולכות ביחד להתרגש, לפקוט, ובעיקר להגשים את החלומות שלך.